שלום אהובים, מה שלומכם? היום יום ראשון, ה-14 למרץ 2021. אני רקפת בקמוזס, מדריכה רוחנית ומורה לתקשור מעשי, ואנחנו כאן לקבל את המסר השבועי. אנחנו היום מתחילים את ראש חודש ניסן, זה בלוח שנה היהודי, וימים מאוד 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 חשובים עוברים עלינו בזמן הזה. יכול להיות שחוויתם ימים לא פשוטים בשבוע האחרון, זה כי הרבה דברים מתנקים כרגע, בזמן הזה, ומטטרון מלווה אותנו בימים האלה ועוזר לנו לעבור את התהליכים שאנחנו עוברים, ותכף אנחנו גם נראה מה אנחנו הולכים לעבור עוד בהמשך בשבוע הזה, כי באמת היום זה יום מאוד מיוחד. אנחנו מתחילים ראש חודש ניסן, וזה חודש של ניסים והרבה תהפוכות ויציאה לחירות. אז בואו נלך לראות מה המסר שלנו לשבוע הזה. אוקיי. אני רקפת דורשת לקבל את המסר ממקור גבוה ואמין בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים, שתהיה מובנת לי ולכל מי שיצפה במסר עכשיו ובעתיד, ושהמסר יפעל לטובתנו העליונה. תודה. שקט ושלווה אלו הדברים השם אתם ילדינו האהובים מבקשים לחוות בימים אלו, אך אל לכם לחשוש כי הימים אלו אכן יגיעו אליכם. אני הוא הדובר כעת דרכך רקפת, אני הוא המלאך אוריאל, יכולה את לראות אותי עומד אל מולך ומראה לך את אורי, אך האור אשר את רואה כעת הוא האור אשר ישתקף אליכם כל בני האנוש בדרכים רבות בזמן הקרוב. מבקש אני לומר לכם. ימים אלו אשר חווים אתם כעת, אלו ימים של תהפוכות רבות, ימים בהם כאבים רבים ותהיות רבות, כאבי עבר וכן כאבים מגלגולים אחרים, עצב גדול ותהיות על היותכם מי שאתם יעלו ויצופו בכם שוב ושוב. תחושת חוסר ביטחון, חוסר ודאות ותחושות רבות אשר יתחוו איש היחות וסימני שאלה רבים יעלו בכם. אנו מבקשים מכם שתדעו כי אתם מובלים ומוגנים בזמן הזה, ואנו אכן נמצאים איתכם ולא ניתן לכם לרגע אחד ליפול לתוך מרה שחורה. אז אנא אל תאפשרו לכם לעצמכם להמשיך באותם סיפורי עבר ולחוות את הכאב הגדול, אלא שאלו את עצמכם כיצד אתם מרפים ממנו, מרפים מאותו כאב, מאותו סיפור עבר אשר מבקשו לעלות שוב בכם. אני רוצה שתדעו כי על מנת שתוכלו לעבור אל השלב הבא אשר אתם תעברו כעת, אותם תהפוכות אשר אני מתייחס אליהם עכשיו, יהיה עליכם להרפות מסיפורי העבר שלכם. הבאנו לכם את מסר זה כבר בעבר וביקשנו מכם לעשות תהליכים רבים של למידה מה למדתם על אותם הדברים, על אותם הזמנים בהם הייתם נוכחים באותם כאבים וכיצד גדלתם מהם. וכעת נגמרה הלמידה והגיע הזמן פשוט להרפות מאותם הסיפורים. אינכם מה שהייתם בעבר, אינכם אותם הדמויות ואותם הרגשות ואותם הסיפורים אשר חוויתם בעבר. הם אלו אשר הובילו אתכם להיות מה שאתם היום, אך אתם אינם אותם דברים עוד. עליכם לשחרר מהם כעת ולהסתים לגדול לתוך העולם החדש אשר נברא הוא במו ידיכם כעת על ידכם ועל ידינו ביחד, בשיתוף פעולה אלוהי ועוצמתי ביכולת הבריאה כולה לשנות את העולם. אתם אשר מסכימים לראות ולעשות את הצעדים הללו אשר אנו מובילים אתכם, אתם מעבירים דרככם אור גדול אל העולם. אך לעתים גם כאב רב צריך להתפרק מתוך העולם, והרבים מכם בוחרים לפרק אותו דרכם, דרך הגופים שלכם. ועליכם לזכור כי כאשר אתם מוליכים כאבים, וכן כמוליכי אור, אתם לא צריכים להאחז באותם הכאבים ולקחת אותם עליכם כסיפורכם האישיים, להפך. עליכם להרפות מהם ולדעת כי הם אינם הסיפורים שלכם, כי הם רק הסיפורים אשר העולם מבקש להתנקות מהם, ואתם הסכמתם בגופכם באומץ רב להעביר את אותו הכאב החוצה ולהשליך אותו חזרה אל האדמה ואל הבריאה על מנת להתנקות ולהפוך להיות אהבה טהורה. אותה אהבה ללא תנאי אשר תנחה אתכם מתבקשת היא כעת להיות חלק מכם ומגופכם. ולכן כאשר חווים אתם את אותם כאבים פיזיים מגופכם, את אותם כאבים של עצב, כאבי רגש חזקים, יהיה עליכם לעודד אתכם ולהגיד לעצמכם כי מתמירים אתם אותם לאהבה ללא תנאי, כי מגדילים אתם את לבכם, את יכולת החלתכם של אותם תדרים של אהבה אשר מבקשים לרדת אל העולם. ברצוני להסביר לכם זאת מנקודת מבטנו האלוהית על מנת שתבינו. כאשר שולחים אנו לכם אורות גדולים,
ואני, כפי שאמרתי לכם, המלאך אוריאל מסמן לכם את אותם האורות. מוריד אני אליכם אורות גדולים ומראה לכם את הנתיבים בהם אשר עליכם לבחור על מנת שתכילו את אותם תדרים בקלות רבה יותר. אותם אורות אשר יורדים אליכם, עליכם להכילם. גופכם הוא המיכל ולבכם הוא המיכל אשר מצליח הוא לשנות את התדרים לתדרי אהבה לתוך הגוף. הלב שלכם לוקח את אותם התדרים ובכל פעימת לב מוריד אותם אל אותם האיברים אשר נמצאים הם בגוף, ומתוך האיברים הללו אתם מהדדים החוצה אל עבר האנשים אשר נמצאים בחייכם ובכל עולמכם למעשה את תדרי האהבה אלו. מבקש אני לומר לכם כי תדרים אלו חזקים מאוד ומשמעותיים מאוד, ולכן לעתים אתם חווים קושי לחוות אותם. עליכם לזכור זאת כאשר חווים אתם זאת בגופכם כעייפות או ככבדות, ולומר לעצמכם כי יודעים אתם כיצד להכיל את תדרי האהבה אלו. אני מברך אתכם שתדעו לזהות מהם סיפורכם האישיים ומה הם לא, שתדעו לשחרר ולהרפות מהם ללא צורך להיכנס אליהם שוב, ושתדעו להכיל את תדרי האהבה העצומים אשר מגיעים אליכם כעת. ימים אלו אשר תהפוכות רבות יביאו עמם, אנו נסמן לכם באורות הבריאה, בשמיים ובאורות האש, תדעו את כוחנו ותדעו את עזרתנו כאשר תראו אותם מסביבכם. אנו פיקחו עיניים אל האורות הגדולים אשר יהיו מסביבכם, אל הצבעים אשר יאירו את דרככם, על מנת שתדעו שאתם אכן נמצאים בהגנה ומובלים. אנו אכן הולכים איתכם. ואנו נסמן לכם זאת שוב ושוב על מנת שתרגישו שאינכם לבד. אנו רוצים שתדעו כי כאשר אתם בוחרים ללכת בדרך זו, זוהי הבחירה הנשמתית שלכם להיות נוכחת בזמן הזה. אף אחד מכם, אנשי העולם אשר נמצאים כעת כאן, איננו יכול להגיד כי איננו בחר להיות כאן, כי נשמתכם בחרה להיות כאן גם אחרת לא הייתם כאן עכשיו. ואלו מכם אשר מוכנים לעשות את הדרך מובילים את האחרים על מנת לפקוח את עיניהם לאור גדול אשר מבקש להגיע אל חייהם. אין זה אומר כי בחירותיכם האנושיות השכלתניות הן נכונות לכולם, אך החיבור לאהבה ללא תנאי רצוי שיעשה עבור העולם כולו על מנת שתוכלו להכיל זה את זה מתוך כבוד והבנה. על מנת שתדעו לעזור ולתמוך אחד בשני וליצור את השלם שאתם רוצים להיות אשר מאחד הוא את סך כל חלקיו וגדול הוא עד מאוד. אנו רוצים שתדעו כי בימים הללו כאשר אתם נמצאים בתהפוכות עליכם לזכור משפט זה. אהבה ללא תנאי היא אשר בורט את העולם כעת ולעיתים עליכם לשחרר את הפחד על מנת שתוכלו לראות זאת. אני מבקש מכם, חבקו את עצמכם, חבקו את זה את זה, כאשר זקוקים אתם לאותה חמלה, לאותה אהבה. היו אמיצים בדרך אשר אתם עושים עכשיו, כי בחרתם לעבור אותה. ודעו כי כל תהפוכות אלו אשר יבואו לפניכם לטובתכם הגבוהה היא, נעשים מהם. ולכן אנו כאן מובילים אתכם ומלווים אתכם. רקפת היקרה, ביקשנו ממך ביום זה להעביר חניכה פתוחה לכולם. יודעים אנו כי חניכה זאת תהיה חשובה מאוד, ויודעים אנו כי את לחוצה מכך, אך אנו מבקשים ממך להרפות את אותו הלחץ ואותו הפחד ולזכור כי אנרגיית הבריאה מבקשת היא לעבור דרכך, וכך גם אותם האנשים אשר יגיעו לזו החניכה יחוו את אנרגיית הבריאה. מבקשים אנו מכם להתכונן לכך, נוחו היום ככל שתוכלו לפני אותה חניכה. ברכו את עצמכם בכך שתניחו את שתי הידיים על הלב ואמרו לעצמכם כי מוכנים אתם להכיל את הדרי האהבה. אנו נרחיב את גבולות התודעה שלכם, נפרוט אותם על מנת שתדעו כיצד להכיל את אלו התדרים. מבורכים אתם.